שלום לכולם, הגעתם לשיעורים של Grace Design. לי קוראים רן, ואני רוצה להראות לכם את המילון של ה-InDesign. כן, כמו ל-Word, גם ל-InDesign יש מילון מובנה, בעברית, אנגלית או כל שפה. ובואו נראה איך זה עובד עם המסמך הזה. יש לי פה מסמך של מסמך סודיות, כזה שמורדים מהאינטרנט, באנגלית, מילים מסובכות. יש לי פה גם טקסט בעברית, בלה בלה בלה, ובואו נתחיל בזה. אוקיי, אז כמובן שבתור מעצב אנחנו לא צריכים להתעסק עם השגיאות, אבל זה בהחלט יתרון. דבר ראשון, נלך לתפריט Edit, Spelling, ונגיד לו Dynamic Spelling. ואנחנו רואים פה סימונים שמופיעים. עכשיו, אם אתם נמצאים במצב תצוגה כזה, אז לא תראו. נלחצו על W במקלדת, והנה מופיעים פה סימונים. בואו נגדיל קצת, אפשר לראות כל מיני צבעים. הצבעים האלה מסמלים משהו, כל אחד משהו אחר. הנה תכלת, אדום, ירוק. כדי להגדיר את הצבעים האלה ומה כל אחד אומר, נלך להגדרות התוכנה, Ctrl K, Preferences, ונלך לספלינג. בספלינג יש לנו את הצבעים האלה. קודם כל, יש פה את האפשרות Enable Dynamic Spelling, כך שהוא יזהה לכם את השגיאות. ואפשר לבחור כאן איך, באיזה צבע יהיה, למשל מילים שגויות, מספל וורדס, אדום בחרתי, repeated words זה מילים שהן חוזרות על עצמם, שזה טעות בדרך כלל, ומילים עם אות ראשונה שהיא לא גדולה. אז זה מפה אפשר לשנות את הצבעים, פשוט לבחור ולבחור צבע. אוקיי. אוקיי, בשביל לתקן את השגיאות, נלחץ על הקיצור Ctrl I, ושימו לב שהוא קפץ לטקסט הראשון שיש לי במסמך הזה. אני אסגור רגע, וכדי להתייחס לזה, אני אקליק פה בתוך הטקסט הזה. אוקיי, נגיד פה. אפשר לראות שהסמן מהבהב, Ctrl I, והוא קפץ לי לפה, כי זה מיד לאחר איפה שהסמן הבהב. אם אני רוצה לחזור להתחלה, אין צורך לסגור את החלון וללחוץ Ctrl I שוב. אפשר פשוט להקליק בתחילת הטקסט וללחוץ Start. והוא הגיע למילה הראשונה, Non-Disclosure, זה זה. נגיד לו Change, Agreement, Change. ו-U זה מילה עם אות שאמורה להיות להתחיל באות גדולה. נבחר ב-U, Change, ו-Appropriate. Change business WS. זה, אני רוצה לדלג NDAS, נראה לי שזה בסדר, אז נגיד לו skip. ישראל, הוא זיהה את זה כשהוא אמור להיות עם עוד גדולה, נגיד לו done, ונגיד לו change כמובן, ואלה שתי מילים, שחוזרות על עצמם, ונשנה לזה למילה אחת, for, change, ודן מספיק, הבנו. עכשיו אפשר לבחור פה להתייחס לכל המסמך, document או לסטורי, רק בתיבת טקסט שאני נמצא בה. אוקיי. עכשיו, בואו נחזור רגע לטקסט בעברית שלנו. תשימו לב שאפשר לראות את המילים שהוא רואה אותם כשגויות, וזה בגלל שבחלון הקרקטר בחרתי באפשרות Language Hebrew, כך שאם יש לי טקסט בעברית, אני צריך לוודא שמסומן לי Hebrew. אם אתם לא רואים את זה, רק שנייה, תנו לי להעיף אותו, אז אתם הולכים לתפריט Window, Type and Tables, ובוחרים בקרקטר. ואם בחלון הקרקטר אתם לא רואים, נזיז אותו לפה, לא רואים את האפשרויות, בתפריט של חלון הקרקטר תבחרו Show Options, ותראו פה את ה-Language, ותבחרו ב-Hebrew. אם זה היה לדוגמה ב, לא יודע, French, ואז אפשר לראות שהוא לא מזהה מילים שגויות, פשוט הכל שגוי מבחינתו, ובואו נבחר בהיברו, וואלה. אוקיי, אז שוב גם על הטקסט הזה, ניכנס פנימה, Ctrl I, נבוא לפה, Start, לגות, וגם בעברית עובד יפה, Change, נעשה לזה Skip, והבנו. אוקיי. בואו נרשום פה טקסט, ואני רוצה שתוך כדי שאני רושם, הוא יזהה לי. אוקיי? שלום,
בקיצור, כדי שזה יקרה, אנחנו צריכים בתפריט אדיט ללכת לספלינג ולהגיד לו אוטו-קורקט. נסמן את זה, ועכשיו נגיד לו מה קורה. לא, נעשה לו שגיאה בכוונה. זה לא מה קורה. או, זה טעות. מה קורה בין אדם, בין אדמי, ואפשר לראות שהוא מזהה בזמן הכתיבה. לסיכום, כדי שהאינדיזיין תזהה את המילים השגויות בתפריט אדיט, אנחנו צריכים בספלינג שיהיה מסומן דיינמיק ספלינג, וכדי שהוא יזהה בזמן הכתיבה האוטוקרקט צריך להיות מסומן, וכדי שהוא יזהה את השגיאות בתיבת טקסט המסומנת צריך בחלון הקרקטר שהלנגוויץ' יהיה מתאים עברית, היברו. ואם אנחנו רוצים שזה יהיה קבוע, אז פשוט נשנה את זה בהגדרות התוכנה, Ctrl K, ובספלינג נגיד לו Enable Dynamic Spelling כמובן, ובאוטו-קורקט נסמן גם כן Enable Auto-Correct, ושלום על ישראל. זהו, מקווה שהמדריך הזה עזר לכם. נתראה בשיעורים הבאים. ביי.